אני דפנה בנאי, אני פעילה במחסום וואץ' ובתאיוש, אבל בעיקר בבקעת הירדן. גדלתי בתל אביב, במשפחה שהריצה את בגין והייתה משפחה חירותניקית. הייתי מאוד ציונית, רציתי למות בעד ארצנו. רק בשנות ה-20 ומשהו לחיי, אפילו קרוב לגיל 30, התחילו להתעורר בי איזה שהם ספקות. ידעתי שיש פה אוכלוסייה ערבית, והתחיל להציק לי שאני לא מכירה אותה, שאני לא פוגשת אותה, לא פוגשת אותה כבני אדם. אני פגשתי באספת הורים, תני לי רימון שארגנה אצלה בבית, היא ועוד חברים ארגנו מפגשים של יהודים וערבים, מפגשים חברתיים. במסגרת הזאת פגשתי את תגרית שוויטה, שהיא עד היום חברה הכי טובה שלי. דרך הידידות איתה וגם עם חברים אחרים בגשר לשלום, פתאום נחשפתי לנרטיב אחר. ואחד הדברים המשעשעים זה שאנחנו היינו עושים כל שנה ביום עצמאות על האש ומזמינים חברים, וכשאני התיידדתי עם תגריד והמשפחה שלה, צלצלתי אליה לפני יום העצמאות והזמנתי אותה לבוא לחגוג איתנו את יום העצמאות, והייתה דממה. ואז היא אומרת לי, את יודעת, אנחנו לא חוגגים, זה לא חג עבורנו. ואני הייתי מאוד מופתעת, אני הייתי בטוחה שכל הערבים מסתובבים דגלים ישראלים וחוגגים את יום העצמאות. בהתחלה זה היו מפגשים חברתיים, ואז הרגשתי צורך לעשות קצת יותר, והצטרפתי לתנועת הנוער סדק-הרעות, שזו תנועת נוער נפלאה, שלא מקבלת תקציבים, משום שהיא לא תנועה ציונית. ואני הייתי, אני חושבת, 20 שנה בוועד המנהל של סדק-הרעות. אבל כל הפעילות שלי התרכזה בתוך ישראל, משום שלא נכנסתי לשטחים הכבושים, כי האמנתי אני עדיין חושבת שעם כל הפעילות שלי, כשאני מגיעה לשטחים, אני אדוני הארץ. כשפרצה האינתיפאדה השנייה, הבנתי שמשקרים אותי. אני הייתי מאמינה ענקית בהסכמי אוסלו, וחשבתי בשנות ה-90 שאנחנו מתקדמים לכיוון של איזשהו שלום, של איזשהו הסדר, ולא קניתי את הסיפור הזה שבגלל שאריק שרון עלה להר הבית וזה, להתפוצץ ברמה כזאת של זעם, של כעס, זה לא בא רק מעלייה אחת להר הבית. זה היה הטריגר שפוצץ את אותו סרטן מוגלתי שהלך ותפח בכל תקופת שנות ה-90 ותקופת אוסלו. ואז החלטתי שאני לא אתן יותר שיספרו לי סיפורים, ואני חייבת להיכנס לשטחים, והוקמה אז תאיוש הארצית, ועשינו כמה פעולות וכמה מסיקי זיתים עם רבנים למען זכויות אדם, שומרי משפט. ואז שמעתי מאיה קניוק על מחסום וואץ', ובאתי. לפני למעלה מ-10 שנים גיליתי את בקעת הירדן, וגיליתי את האנשים המופלאים בבקעת הירדן שנחזים בציפורניים בתנאים מאוד קשים, מכיוון שישראל מנסה לספח את הבקעה ללא תושביה. לא מביאים מסעיות ומסלקים אנשים, אבל מונים מהם מים, מונים באופן פעיל. בערך 75 או 80 אלף פלסטינים מקבלים פחות מ-10% מהמים, וגם זה רק בכפרים הגדולים. כל קהילות הרועים שאנחנו בקשר איתם אינם מקבלים מים לחלוטין. וזה נורא, זה נורא. תחשבו על אנשים שחיים ב-40 מעלות 8 חודשים בשנה בלי מים. על ידי הריסות בתים קבועות בכל שטחי C, והבקעה היא 98% שטח C. לא ניתנים אישורי בנייה מאז 67. אנשים חייבים לגור.
אז הם בונים מועלים, פחונים, אנשים במגורים הדלים שלהם, חיים בכזה חוסר ביטחון. הרי בית זה ביטחון, זה קירות שעוטפות אותנו, מגינות עלינו, נותנות לנו פרטיות, נותנות לנו אפשרות לקיים חיים שמחוץ לעולם הגדול. כל לילה, כשהולכת לישון אישה פלסטינית, היא לא יודעת אם הבית יעמוד סביבה בבוקר, אם לא יבואו עוד אכפורים בבוקר. הפעילות שלי היא פעילות קודם כל סולידרית איתם, ולא אני לא פעילת ויצו. אני לא באה לעזור להם. אם יש מצוקה, אני מנסה לעזור, אבל זאת לא המטרה. הדבר הכי חשוב שאני עושה, אני חושבת, זה התיעוד של איך ישראל מתעללת באנשים שלא עשו לה שום רע, שחיים הרבה לפני הכיבוש, חיים במקום. זה אנשים מאוד לא אלימים. אין בבקעה זריקות אבנים, הפגנות, פיגוע אחד יש ב-15 שנה. הם אנשים שכל החיים שלהם והמהות שלהם היא סביב ההישרדות שלהם במקום. אנחנו חיים היום במציאות רעה, הרסנית למדינת ישראל בסך הכל. זו הארץ שלי, שפה שלי, זה האנשים שלי, זה המשפחה שלי, ואנחנו צועדים לקראת תהום. אני חייבת לעשות את כל מה שאני יכולה כדי שהנכדים שלי יחיו בארץ שיש לה בה תקווה. אם אנחנו לא נלמד לחיות עם האזרחים הערבים במדינה כשווים לנו, ולא בתור טובה שאנחנו עושים להם, אלא טובה שאנחנו עושים לעצמנו, לטובתנו, בואו נחיה ביחד.